ידוע לנו שיש לנו ארבעה אותיות הוויה. אות יוד, אות ה', מה שאומרים בפרשת אליהו, יש לנו ידוע. אבל האם הם רק ארבע? לא, יש לנו חמש, יש לנו קוצה של יוד, יש יוד, אבל היוד יש לקוץ, חמישה חומשי תורה. בראשית זה קוצה של יוד, שמות זה היוד בעצמה, ויקרא ה', במדבר ו', דברים ה', זה יש לנו ארבע אותיות הוויה של חמש יש לקוץ, ואם כן, יש לנו, אם כן, האותיות הוויה, אנחנו אומרים השם, השם שומריך. מה זה השם? הוויה. אנחנו אומרים הוויה, אנחנו... מה זה הוויה? חמש, קוצו של יוד, ועוד ארבע אותיות. יוד, כן, וב, כן. ידוע לכולם, מה זה נקרא מעין? מה זה נקרא עין? כתר. זה כתר, מה זה כתר? קוצו של יוד. עין זה קוצו של יוד. אז אנחנו, עין, עין זה קוצו של יוד. אנחנו עכשיו מתחילים... רוצים להתחבר לשם הוויה, מאין, מאין, עין קוצו של יוד. עזרי, מה זה ידוע, מה זה עזרי? עזרי, מעין השם, מה זה עזרי? לא טוב בהיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, מה זה עזר כנגדו? האישה, מה זה האישה? ידוע לכולם, האישה זה האחרונה של שם הוויה. האישה, היא משולה להי האחרונה, יוד, כן, וב, כן, ההי האחרונה של שם הוויה זה העזר כנגדו. שיר למעלות, שא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי, הווה אומר, חיברתי קוצו של יוד עד ה' האחרונה של שם הוויה, הכל על הראשי עכשיו.